חייב לחזור לעניינים. ליאור קררה בארבעה המשחקים האחרונים. תזכור, לא טוב חד ספרתי. איזה כדור גדול עכשיו של ברטימור, באונס פס על הבקדור. מתנופפים בדרכה ומסתירים למצלמה. מקווה לסדר את זה אולי בהמשך. בינתיים ראיתם מתחת לסל את השלשה של ברטימור. תשמע, בוא ניתן למשחק להתפתח, ואז נתייחס אולי באיזשהו שלב שנוכל לסיפור חילופי המאמנים. זלמנסון נכנס בהפועל תל אביב, שומר את מילר רחוק מהסל. עכשיו פלדין מקבל, מילר נותן פיק, אין של קל העבירה. פלדין מוסר ישר לגינת ששולח הקפצה לברטימור, עם עוד שתי נקודות, חמש רצופות של הפועל תל אביב, 200 עוד, שמות אותנו על שוויון 12. בוא לא ניכנס לפוליטיקה, כפר בלום זה לא יישוב. אני לא נכנס לפוליטיקה, אני מדבר איתך. כפר בלום זה לא יישוב. ארז, חזרתי אחרי 10 ימים. אבל גם יש חלוקה, יש קילומטרים לחלק אחד, מחצית מהקילומטרים לחלק שני. סוף רבע ראשון, זלמנסון על הבאזר, אחרי שבריין אנגולה הולך קוסט טו קוסט, וזה אחרי דימו על... גם, והכל ביחד, הכל ביחד. Okay. כי אתה יודע, הפועל תל אביב בכל אופן, שתי מטרות שלה שהצירה בתחילת העונה, הלכו כבר. גולה נותן כדור לג'לן אורד, אמסלם לא יכול לעשות שום דבר. ברק פלג משדר עסקים כרגיל, אומר לשחקנים בהתקפה, אני רוצה הרבה יותר תנועה של הכדור, אם יש לכם זריקה פנויה, תיקחו אותה, אם יש לכם אופציה לחדור לסל, תעשו את זה. עושה ארבול בלאה, פגינת, פלג נלחם, סוף שעון, ברטימור, מרים בזמן וקולע על הבאזר של שון הזריקה. סילברי רוצה לאה, או יותר נכון מחפש את מילר, אבל הכדור הולך לאיבוד. טוען לעבירה, אורי שלבי לא מגיב, מנפורד, אין עבירה גם כאן, שם את הלאה, 21 הפרש. אין שם כלום מתחת הסל של גליל, כל מי שנכנס לצבע זה... גם כאן אין שריקה לעבירה, קאמינגס, הולך למיני דנק. חילופי פיק אנד רול, מנסה לעטוף אותו, להכריח אותו לאיבוד הכדור, אבל תומר גינת! חוטף את המסירה של מילר והולך כל הדרך, בצד וחצי, בסלו מושן. פה את תל אביב 60% מהשדה, 53% מחוץ לקשת, 89 מהקור. ברטימור מרים עלי ופלטיקרה, וג'לן אורד מנחית אותו. בשתי התוספות לא נרשמו, הולך שרפי. אורד, מילר חוסם אותו. אורד לוקח את זה שוב. הפעם סל בעבירה של ג'לן אורד, הפאול של שון מילר. שהכריחו את הפועל תל אביב בסוף שעון. הנה פה, אז באחד על אחד, עם המגע, על מילר. כשאני מחפש, אתם רוצים לזרוק לסל, למרות שאני לא כל כך טוב בזה. גינת מאבד, אולטן אמסלם, קאמינגס קורא את התנועה שלו. החלטות נכונות, אובר לנסה. אופסייד של זלמנסון, ייתן לנו דנק, לא. פסיק זמן של ברק פלג, אני שידרתי השנה, אני לא זוכר נגיד מי זה היה. שוב אזורי. זלי, הכדור הזה לג'לן אורד עם עוד דנק, הוא עושה גם קצת מתח על הדרך. ברטימור עומד על 9, עם 9 אסיסטים גם. בוינה לא היה מוכן למסירה הזאת של פלדין, מתפרצת 3-1, גם מצמח מורה הגב, לא כל כך טוב, אבל זלמן צריך להשתלט, מגלגל פנימה. בוא תיתן לי משחק של נקודה פה, נקודה שם. אני משדר מחר את חולון רמת גן. לא יודע אם אתה מצטרף, בעצם אני יודע. כנראה כבר לא ישחק בו יותר. מנפורד לזלמנסון, הנה הדנק.